טוב, זה יקרה מחר, יום הציון ליציאה והגירוש של היהודים מארצות ערב ואיראן, ואנחנו עם השרה לשוויון חברתי גילה גמליאל, שלום לך. שלום. השרה גמליאל, יוזמה שלך שנערכת זו השנה השנייה, מה יהיה באירוע מחר? ספרי לנו. כן, אז מחר ב-8 בערב בבנייני האומה נציין את היום של היציאה והגירוש של היהודים ממדינות ערב ואיראן. אירוע מאוד מאוד מרגש, מחמם את הלב. אנחנו נציג מספר עדויות של יהודים יוצאי מדינות ערב ואיראן שיספרו לנו מגרונם, מקולם, את הסיפור המלא, הכיצד הם חיו במדינות ערב, מה גרם להם לעלות לארץ ישראל, כיצד הם נקלטו כאן בארץ, כן. את כל הסיפור המלא, אותו סיפור שחסר לנו בסיפור היהודי השלם, ואנחנו נשלים אותו. זה חלק מהדברים המאוד מרגשים. יהיו שם גם אומנים יוצא מדינות ערב ואיראן, יהיה ערב מאוד מאוד מרגש ומשמח במקביל. השרה גמליאל, כשיזמת את היום הזה לפני שנתיים, הכוונה הייתה כמובן להביא לציבור את אותו סיפור מזרחי, את אותו נרטיב מזרחי שלא סופר. אחרי שנתיים אנחנו מתחילים לראות את השינוי בכיוון הזה, בהיבט הזה? כן, בהחלט. כבר בשעה טובה בבתי הספר מלמדים לימודי חובה. זה מן הצד האחד, יש את אותו פרס ראש ממשלה שגם באותו יום העברנו בהחלטת ממשלה לגבי מחקרים אקדמיים בתחום, שזה דבר שהוא חשוב, ונושא של פרויקט העדויות הוא יהיה פשוט חומר גלם מרכזי לפיתוח כל המחקר בתחום שמאוד מאוד חסר. כל המרכיבים הללו יובילו בסופו של דבר את האפשרות בעבור כולנו לקבל את כל המידע, כן. את כל האוצרות הגנוזים של ידע שלא יסולא בפז על כל מדינות ערב ואיראן. אני רק רוצה לומר לך שבהקשר הזה שמתי לב שיש עוד עדות נוספות שאין חוק יהודי בעבורם, mm-hmm. כמו יהודי קוצ'ין, יהודים שהגיעו ממדינות הקווקז, כן. ממדינות גיאורגיה ומדינות נוספות, שאנחנו ניתן את הדעת לתת גם את העדויות בנושא הזה של כל עדות ישראל. כן, בסוגיית היהודים שעלו מארצות ערב, עולה גם סוגיית הפיצוי באשר לאותו רכוש שנשאר שם מאחור. נכון. זה גם נושא שעסקת בו ואת עוסקת בו לא מעט. איפה עומדים הדברים? מה את יכולה לספר? אני רוצה לומר לך שאנחנו התקדמנו צעד מאוד מאוד רחב בהקשר הזה, בזירה הבינלאומי, ביחד עם המועצה לביטחון לאומי. כן. אנחנו כבר הצלחנו לפרוץ דרך, ואני מאמינה שבשנה הבאה עלינו לטובה, יהיו בשורות טובות גם לגבי עומדן הרכוש. אוקיי. אותו עומדן רכוש של היהודים ממדינות ערב ואיראן, שנותר במדינות ערב ואיראן, ושלעתיד לבוא יהיה את הצורך ומבחינתנו גם את הדרישה, עבור הכסף הזה ועבור אותו רכוש של היהודים. צריך לציין שגם בחוק הקיים חובה בכל מסע ומתן עתידי בהקשר הפלסטיני להציב את הנושא של הרכוש היהודי ממדינות ערב ואיראן על שולחן המסע ומתן. כן, נקודה חשובה, נקודת הפיצוי. השרה גילה גמליאל, תודה רבה לך על הדברים. תודה רבה. תודה רבה.